Dale. פוארטו נטאלס, בבוקר, באופק האזור, 200 קילומטר מפה, טורוס דל פיינה. Y aguardar las instrucciones de la tripulación. Approximately. In this trip, we will... יורם, מה אתה מספר? יום יפה, ברוך השם. פוארטו נטאלס. יבשתי. שלא יראו את הפנים, רק את השיער, יורם. יציב כמו הרוח. אולי. דוב הקוטב הצפוני. המקסים. La primera.
אני לא יודע מה עשית. אלה כמובן ממהרת. יורה, למה שלא יהיה לנו מקום? תראות? חם לנו. Thank you.
שימו לב שהגענו. אתם נראים כמו ניצולים. אנחנו אסטרונאוטים על הירח. הגענו למעגן נוסף ולהמשך השייט. איזה כיף! חלום ליל קיץ. 40. Yes. In an hour. הורדתי חצי תחפושת. אבא של קפטן. וואו, זה היה צילום. רגע, תרמיל שלך. אפשר לעשות פה סבא סטייל.